בוקר טוב לכולם. ברוכים הבאים ללייב מאוד מעניין שהולך להיות היום. אני תכף מעלה לנו את נילי, ניל קוש. ואנחנו, הנה. נדבר על דברים חשובים שקורים לנו בימים אלו. בוא נראה. אקספט. שלום לכולם. הנה נילי מצטרפת אלינו. היי, בוקר טוב. מה העניינים? בסדר, תגידי, אין מצב שפתאום יהיה לנו אזעקות כזה אצלנו? כן, יכול לקרות. יכול לקרות. לא נפתח פה, לא יורים. אבל בסדר, אם זה יקרה, אין מה לעשות, אנחנו נלך לממד ואנחנו נמשיך אחר כך. אז קודם כל, שלום לכולם, ונילי, ברוכה הבאה. הולך להיות לייב מאוד מעניין היום, בעיקר על כל הדברים שאנחנו חווים ומרגישים ומרגישות בתקופה הזאת, שאנחנו לאו דווקא מדברים על זה. אבל לפני כן, בואי קודם תציגי את עצמך קצת לקהל שיכירו אותך. אז היי לכולם. אז אני נילי מרגי, אני רואת חשבון, הייתי, והסיפור שלי הוא... מה יגידו? אני התחלתי עוד מגיל 15. למדתי הנהלת חשבונות, ואחר כך י"ג לפני הצבא, והתגייסתי, ואז ישר המשכתי ללמוד ראיית חשבון, ואני בן אדם כזה עם שמש בלב, וגם כשיורד מבול בחוץ, ואני זוכרת שעשיתי סטאז' באחד המשרדים הגדולים בחיפה, אני זוכרת הבוס שלי נכנס למשרד, ואני מחייכת אליו, ואני אומרת לו בוקר טוב, מה שלומך? והוא מסתכל עליו, עם פרצוף של גועל בעיניים, מבט מזלזל, למה את מחייכת כל הזמן? אני מרגישה כמו ילדה נזופה, ובעצם לא מבינה מה עשיתי. למה זה מגיע לי? ואז לאט לאט אני מבינה שאני לא יכולה להיות happy, joy, הטלטלים נמשכו לאחור, השיער נאסף, הסטילטו חזר לעניין, וכי מי בוא לרועת חשבון שהיא מגניבה? אנשים נוסעים לרועת חשבון שהיא רצינית, שהיא מקצועית, לא לרועת חשבון שהיא מגניבה. זה לא עובד. ובגלל שפחדתי ממה יגידו על איך שאני ומי שאני, אז רגע, קיבלתי הודעה שה... כן, הרמקול קצת... בוא נראה. עכשיו יותר... טוב, בואי נראה, דברי. דברי. שומעים טוב? כן, מעולה. אוקיי. אז זהו, אז שיניתי את עצמי בגלל מה יגידו, וקרתי בעלי. התאמת את עצמך למציאות שהיא לא... לציפיות החברה, כן. ממש ככה. בגלל מה יגידו. והאמת שעכשיו במדינה שלנו, איך הגענו למצב שאנחנו עכשיו נמצאים בו? בגלל מה יגידו? בגלל שמדינת ישראל, נכון או לא נכון, אנחנו לא מתערבות, אבל אנחנו הרבה דברים שרוצים לעשות, אנחנו לא עושים בגלל מה יגידו, בגלל מה ששאר העולם יגיד. קודם כל, בואי נתחיל בדבר הכי, הכי בסיסי. לקחו לנו את הבוקר טוב. כאילו, אני מרגישה לא נעים, להגיד בוקר טוב, להגיד שיהיה יום טוב. למה? כאילו, אני מרגישה לא נעים עם זה, או, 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 או לפתוח ולחייך, כאילו, שלא אחר כך, זה גם הרבה מה יגידו, וזה גם, כאילו, איך אני מעזה בכלל להרגיש את מה שאני מרגישה, ואם אני מרגישה טוב, אז איך אני בכלל מעזה להרגיש טוב? ואם אני לא מרגישה לא טוב, אז איך אני מעיזה להרגיש לא טוב אחרי שקורים כל מיני דברים מזעזעים וכאילו, ואני
מרגישה לא טוב, באיזה זכות יש לי להרגיש לא טוב. ואנחנו באמת, במהלך הלייב הזה, אנחנו נדבר יותר על, על, הלייב נקרא, מותר לי לחייך בזמן הזה. וכאן אנחנו אפילו נגיד, אפילו רצוי. אז בוא נפתח ככה קצת על כל מיני רגשות אשם שאנחנו חווים בתקופה הזאת של, של דברים שגם מונעים מאיתנו לעשות דברים. אפילו זה בין אם זה יצירת תוכן, בין אם זה איך לדבר, איך להגיב, עם מי לדבר, זה... איך את חווה את זה? התקופה הזאת היא חדשה לכולנו, אף אחד לא נתקל בדבר בעולם. לא נתקל במציאות הזויה, אין לזה משהו, שם אחר, וזה בעיה, כל אחד פה באבל, בין אם את מכירה מישהו, בין אם את לא מכירה מישהו, את אוהבת אותו, ונשרף לנו הלב והנשמה. אבל איך סבתא שלי אומרת, שזה כמו, זה החזיר אותה לשואה, והיא אומרת, אבל חייבים להמשיך הלאה, חייבים, ואנחנו בתור אמהות, יש לנו, מה יגידו הזה, זה תמיד מה יגידו, כי אם, יש לי איזו חברה שפרסמה איזה קוד קופון, אבל זה מה שאני הייתי צריכה באותו רגע, כי באותו רגע מה שאני רציתי זה להתלבש בפיג'מה חמה ונעימה, והיא נתנה לי את הקוד קופון הזה, והיא הרגישה רע עם עצמה, אבל לי זה עשה טוב, זה עשה לי טוב, וקניתי. זה הרבה בגלל. בגלל שאנחנו מאוד שיפוטיים, אני מרגישה את זה בתקופה הזאת. כאילו, מצד אחד אנחנו אומרים, אל תשפטו, אל תשפטו, אל תשפטו איך שאנשים, כל אחד חווה את זה אחרת, זה פוגש אותו בצורה אחרת. מצד אחד, מצד שני, אנחנו שופטים. לא, אין, אין מצד אחד, מצד שני, זה רק מצד אחד, זה פשוט אסור לעשות את זה, כי כל אחד עם האבל שלו, כל אחד עם האבל שלו, לי יש ארבעה ילדים, שאני חייבת לתפקד בבית כמו בן אדם רגיל, וכשאני נשאבת למרובע הזה ולתכנים האלה שאנחנו סובקות כל הזמן, אז זה מוריד אותי, אני ממש רואה מה קורה לי, איך אני נכבט לתוך עצמי, ואין לי מה לתת, אין, ואי אפשר. תקשיבי, בשלושה ימים הראשונים, השבוע הראשון, זה אבל לאומי, אני מבינה את זה, אבל אנחנו צריכות לדאוג לעצמנו. חלק מזה שאני, מה שאני היום, אני מאסטר ב-NLP ואני מגשרת וזה, זה, עזבתי את מה שהייתי בגלל המה יגידו הזה, והתחלתי לדאוג לעצמי, כי פשוט קמלתי מהמה יגידו הזה, כאילו כמה אפשר לפעול לפי מה שאחרים יגידו. כי תמיד יגידו. איזו אימא אני, כי אני עושה מה שאחרים, אני נותנת לזה ואני נותנת לזה ואני נותנת לזה, בסוף לי לא נשאר שום דבר. עכשיו לחדר כושר ב-10 בלילה, כשאת כבר גמורה מתה, שכולם, נתת לכולם, ואת בעצמך מרוקנת. את מבינת שכל אחד, כשכל יוצר תוכן, נותן את מה שיש לו, סמיכו עליו שהוא נותן את זה אחרי שהוא חשב מיליון פעמים להעלות את זה או לא. האנשים פה הם אנשים מאוד חכמים, ומאוד אינטליגנטים, ומאוד רגישים, כולם. אני חושבת שיהיה פה מישהו שיפרסם הפעלות לימי הולדת עכשיו, נגיד. למרות שגם את זה צריך, גם את זה צריך. נכון, נכון, לגמרי. ולדאוג לעצמנו עכשיו, זאת המשימה של החיים שלנו. ולחייס זה בכלל לא סימן שאלה, זה סימן קריאה. כי כשאת קמה בבוקר ואת מחייסת לבעלך, זה אוטומטית מקפיץ את האנרגיות. או אם את... כמה בבוקר וישר את מסתכלת אצל יוסף חדד, את כבר לא תגידי בוקר טוב, את כבר לא תחייכי, והחיוך הזה לא יעבור לבעלך, ובטח לא לילדים שלך. וזה בדיוק. אז איך? של הכרת תודה. ובהכרת תודה, מה שעושים, זה פשוט המוח מתחיל לחפש משהו טוב שקרה. משהו קטן, אני מדברת לך על כוס קפה שהכנתי לעצמי. או לא יודעת, חיוך של הבן שלי, חיבוק שהוא נתן לי לפני שהוא הלך לבית ספר, הדברים הקטנים האלה, וכשאני מגדילה את הדברים הקטנים האלה, שהם, זה שקמתי בבוקר בלי כאבי גב, זה שהספקתי ללכת לשיעור פילאטיס, זה שאני דואגת לעצמי, ואני רושמת את זה, אני מציינת את זה, אני נותנת לזה דגש, המוח שלי התחיל פשוט לראות עוד דברים, כי דברים טובים, קטנים, קורים לכולם, אבל לא כולם רואים את זה. אז תספרי רגע, אני רוצה שתחברי אותנו, בעצם התחלת לספר על זה שהיית רואת חשבון,
ומפה לשם מצאת את עצמך שלא במקום ולא באנרגיה הנכונה לך. והיום תספרי טיפה מה את עושה. אז היום אני הוצאתי מדריך להכרת תודה. אני מרצה על הכרת תודה, אני גורו של זה לגמרי. כי אני רואה מה זה עשה לי, כי כשאני עושה את הרשימה, אני רואה את חושבון, אז אני יודעת טוב טוב מה זה רשימות מלאי, ואף פעם אנחנו לא עוצרות ועושות לעצמנו את הרשימת מלאי שלנו. ובאינסטגרם אני עושה את זה המון, ואחת חברות, בלוגריות רשמה לי, אני לא מסוגלת להגיד תודה שהילדים שלי בבית. וכשדיברת על אשמה, הרגשות אשמה, זה לא עוזר לאף אחד, זה בטח לא עוזר לאנשים שבאמת המצב שלהם שלא נדע, וזה בטח לא עוזר לך. להפך, את צריכה להגיד תודה שהילדים שלי בבית, שהבן שלי עוד לא התגייס, שהבן שלי הלך לשנת שירות, כי אם הוא לא היה הלך לשנת שירות, אז הוא כבר היה שם. ולהעלות לעצמך את החוסן הנפשי, בשביל הילדים שלך, בשביל ההורים שלך, בשביל הסביבה שלך, בשביל האנשים שעוקבים אחרייך. אני יודעת שאני לא הבנתי, עדתי עד כמה זה חשוב, עד שקיבלתי פידבקים מהעוקבות שלי, שאמרו לי, וואו, כאילו, זה חשוב לי, אני קמה בבוקר כשאני אומרת, תודה שהילדים הופכו לבית ספר, והם לא הייתי בבית. אני יכולה לעבוד. זה לא מובן מאליו. שום דבר, היום אנחנו מבינות איך שום דבר לא מובן מאליו. אז אני סבלתי במשרד שלי, וזה משרד שלי, איך היא תעזבי משרד שמפרנס אותך? זה לא פשוט. עד שהגעתי למצב שאני פשוט לא יכולה יותר. פשוט לא יכולתי לקום בבוקר, עד ברמה כזאת. ופשוט החלטתי שזה לא, זה לא זה. זה פשוט לא זה. והתחלתי לחפש את הנקודות הטובות שבי. ממש ככה. שמתי פוקוס על הדברים הטובים שבי, שכל החיים קברתי. והפסקתי להתבייש, והפסקתי ממה יגידו. והתחלתי לדאוג לעצמי. ולדאוג לעצמי זה ברמה שהיום שם, ברמה שנגיד ראיתי משהו, אין מה לעשות, את לא יכולה למנע מזה. אז את רואה דברים מזעזעים, אחרי זה אני צריכה לשחק עם ילד בן 3, כאילו, זה בכלל לא, זה לא נתפס בכלל. אז אני אומרת לו, כן, אתה תשב עכשיו 10 דקות מול הטלוויזיה, לא יקרה שום דבר. והכביסה שלי לא תקופל, לא יקרה לה שום דבר. אבל אם אני לא אדאג לעצמי, אז כל השאר יסבלו. כי אני אקפל את הכביסה בעצבים, ואני אשב עם הילד שלי ואני אשחק איתו בעצבים. והוא ירגיש את זה. אז מה עדיף? בוודאי. בוודאי. אנחנו חייבות את החמש דקות, אפילו אני לא מתארת עכשיו ללכת לספה. אני אומרת לך על חמש דקות לשתות את הקפה שלך בשקט, להסתגר בחדר לנשום, להגיד מה שראיתי עכשיו, זה לא הגיוני, זה לא אמיתי, זה לא אצלי בבית, זה פשוט... ולהתקדם מהר. כי יש לך ילדים קטנים, או ילדים גדולים, או ילדים בצבא, שאת צריכה להיות חזקה בשבילם, בשביל כולנו, בשביל השכנה שלך שקרה לאסון הזה, בשביל ההורים שלך, בשביל העוקבים שלך, בשביל התכנים שלך, בשביל עצמך. האמת שאני מוצאת את עצמי בתקופה הזאת, נורא קשה לי לייצר בכלל משהו. כאילו, אני לא מצליחה להביא את עצמי בכלל ליצירה. שזה גם אוכל את עצמי, כי כאילו, אני אוהבת ליצור תוכן, ואני אוהבת אבל כאילו, בגלל רוב התוכן שלי תמיד מתעסק בחיים הטובים והיפים והטיולים וזה, כמו שכולנו, זה כאילו מרגיש שאין לזה מקום בכלל עכשיו מצד אחד, מצד שני, אני יודעת שיש לזה ביקוש ואנשים רוצים קצת אסקפיזם, אבל כאילו אני לא מצליחה להביא את זה. קודם כל, זה בסדר והגיוני, וזה קורה לכולם. אבל עכשיו, בזה הרגע, מה את עושה? אז אני עושה מה שעושה, עוזר לי, נגיד, סתם צורך העניין, ישב ביום שבת, הלכנו לאיזה אדלת קפה, שלכולנו עוזר מאוד מאוד לצאת לטבע, לנשום אוויר, להיות קצת בשמש, זה עושה לנו נורא נורא טוב. את בטח יודעת כמה מחקרים יש על זה, רק אפילו בין אם זה ללכת יחפים, בין אם זה... ללכת בחוץ, לראות דברים ירוקים, לראות את השמש, זה עושה לנו טוב בנפש, זה מרפא אותנו. בלי שאנחנו אפילו מרגישים, זה עוזר לנו. משנה את האנרגיה, נכון. לגמרי.
נכון. אז אני יודעת שהרבה גם בתיבת שאלות העלו שמה שעוזר להם בעיקר בימים האלו זה קודם כל לצרוך פחות חדשות. חד משמעית. חד משמעית. זה גם מספיק פעם ביום. כן. תאמינו לי, בשעה 8 בערב הם מעדכנים על כל מה שקרה היום. הכל. אני אצלי, הטלוויזיה פתוחה 24, עוד מההתחלה הייתה פתוחה 24/7, לא חיבינו אותה בכלל. כאילו, היא לא חיבינו אותה. היינו כל היום על החדשות, ואם אני לא בחדשות והילדה רואה, אז אני בטלפון רואה, ובסושיאל, כאילו לא מפסיקה להפציץ את עצמי בכל החדשות, ולא מאמינה למה שאני רואה. ולאט לאט כאילו התחלתי לשים על זה קאט ולהפסיק עם זה, כי אני רואה שבאמת זה לא עושה טוב לאף אחד. אני כן, אני אתעדכן בחדשות, אני יודע מה קורה, אבל לא כל היום. אני אדאג לעשות גם דברים שעושים לי טוב. זהו, אז היו גם כאלה שאמרו שעוזר להם מאוד גם לעבוד, גם לי, מאוד, להתעסק בדברים. אבא של אחת המחטפות, הוא אומר, אני חזרתי לעבוד, אני לא מסוגל לשבת בבית ולחשוב על מה עובר עליה שם, אני חייב לצאת, לעשות דברים. וכשהוא עובד, אז הוא עוזר גם לעצמו וגם למי שסביבו. אז אם הוא עושה את זה, אם הוא חוזר לשגרה, מה אנחנו נגיד? עכשיו, יש מלא מחקרים גם שמדברים על מה שאמרת, אבל יש גם מחקרים על הכרת תודה, את פשוט לא יכולה להיות בהכרת תודה ובחרדה בו זמנית, אי אפשר. כי כשהלב שלך מלא בזה שיש לך ילדים בריאים, בזה שיש לך כוס קפה עם סויה, זה לא כמובן מאליו. והמוח משחרר גם דופמין, שזה הורמון עושר, וגם סרוטונין, וזה שני הורמונים שמונעים מתח ומרגיעים את הגוף. זה מחקרים מדעיים הוכיחו. וזה כל כך פשוט. פשוט, זה הכלי הכי פשוט שיש, פשוט להגיד תודה. וכשהמוח שלך מתרגל, כי בהתחלה זה לא קל. בהתחלה זה לא קל. יש לי וואטסאפ ששמרתי, שאני מראה אותה בהרצאה של אמא שלי, שבתחילה אמרה, תודה שיש לי קוס, תודה שקמתי בבוקר. עכשיו ההודעה, הכרות הודות שלה, זה כבר תודה שישנתי לילה שלם כי אבא לא נחר. תודה שלא היה לי פיפי כל הלילה, אז הצלחתי לישון לילה שלם. ותודה שאתם לא באים בשישי, כי אני לא צריכה לבשל. אז זה נהיה יותר מדויק. כן, זה נהיה, כן, נכון. זה העבודה, הנושא של הכרת תודה, זה עבודה קשה. אני זוכרת שאת התחלת עם זה, ושנחשפתי לתכנים האלה, היה לי קשה. כאילו, אני אומרת, מה, לא, אני בן אדם סך הכל אופטימי, אני נורא רואה את הצד החיובי של הדברים, אני מסתכלת, מה אני צריכה? אני לא צריכה, אני צריכה להכיר תודה? אני לא צריכה, אני מכירה תודה כל יום, כל היום. אבל לשבת ולפרט את זה בנקודות, ולפרט את זה יותר, ולפרק את זה, זה עבודה. זה לא קל, זה עבודה. וגם ללכת לייעוץ זוגי, זאת עבודה, כי אחר כך היא אומרת לך, תקשיבי, את צריכה לחשוב על ההתנהגות שלך, על מה שאת עושה. כל התפתחות עצמית, אם את רוצה להישאר אותו בן אדם, אז זה עבודה. ואת גם לא תתפתחי בזוגיות שלך, כי את בן אדם אחד והוא בן אדם אחר, ואם אתם רוצים שזה יעבוד, אז צריכים לעבוד פה. לעבוד במובן הטוב של המילה, זאת העבודה הכי טובה שיש. אבל כשאת מכירה תודה, קודם כל זה עניין של הרגל. זה עניין של הרגל, ואת מתחילה לראות את זה אחר כך את רואה את זה כבר כל הזמן את רואה את זה. לי יש מדריך של הכרת תודה שעשיתי, אני מלמדת איך עושים את זה, וזה פשוט, מה טוב בזה? שזה מחולק גם לפי נושאים. ואז אם אני באה למלא את הכרת תודה שלי, או בבוקר או בערב, אני עושה את זה בערב, אז פתאום אני רואה, נגיד, שלזוגיות שלי לא עשיתי שום דבר היום. אז אוטומטית אני שולחת לו וואטסאפ, נגיד. לא יודעת. לא אחשוף דברים, אני חושפת את זה אצלי לפעמים. ויש שם גם ניצחונות אישיים, נגיד היום, אחד הסטוריז שלי רשמתי, תודה לעצמי, וניצחון אישי שלי, שעצרתי ונשמתי, ולא צרחתי על הילדים, כי הם הצריפו לי את השכל, אז כל הכבוד לי, כל הכבוד לי. ואם אני רואה שלא עשיתי משהו, אז יש לי עוד הזדמנות מחר, נגיד, במשפחה, לא עשיתי משהו היום למשפחה שלי, אז מחר אני ארים טלפון. את כאילו מחלקת את זה למשפחה, זוגיות, סביבה. כן,
כן, חברות. עכשיו, יש לי הזדמנות עוד להשלים את זה אחר כך. אז בעצם יש לנו פה כמה כלים. הכלים שאת מדברת עליהם זה לסמן לעצמנו ולרשום לעצמנו את את התודות שלנו. גם אם הם הכי קטנים. לא מדברת איתך על דברים גדולים כמו בריאות וזה כמובן, אבל הדברים הקטנים מפה תתחילי. בדיוק. והחגיגת ניצחונות קטנים, שזה משהו שאנחנו לא שמים לב. יש במהלך היום שלנו, אנחנו יכולים לחגוג המון ניצחונות קטנים שלנו, שאנחנו, מה שנקרא, גם ניצחנו איפשהו את עצמנו, כמו שאמר, שאני רגע עצרתי, לא צרחתי על הילדים, נשמתי עד... זה ניצחון. זה חתיכת ניצחון. כתבו לי, למשל, מישהי, זה מצחיק, כי מישהי כתבה לי, ניצחון אישי שלי זה שהצלחתי להתעלם מהכביסה שבועיים, ומישהי אחרת רשמה, תודה, כאילו, תודה לעצמי שסוף סוף קיבלתי את הכביסה של שבועיים. והכי חשוב זה באמת לא לכעוס על עצמך ולהבין שזה בסדר. אני מעדיפה לעשות דברים אחרים, כמו לשתות את הקפה שלי עכשיו, ולדבר עם חברה, שזה ממש טיפול לעצמי, כי חברה זה הפסיכולוג הכי טוב שיש, ולא קיבל את הכביסה שלי עכשיו. נכון. לא תתלונן, אני תמיד אומרת, הכלים בכיור לא מתלוננים. הכל בסדר, אז לא קיפלת כביסה, אז מה? אז החדר לא מסודר, אז מה? אני רואה עכשיו המון המון תכנים של זה הזמן, שאנחנו בבית, אז תסדרי את החדרים, וזה לא תהיה לי לסדר את החדרים. המוח שלי, פיתה, אין מצב שאני עכשיו מסדרת שום חדר, אבל אני רואה את זה באינסטגרם, ומסדרות, ואני אומרת, אז גם אני צריכה? לא, את לא צריכה. מרגישה עם עצמך לא בסדר, שגם אני לא הצלחתי להזיז את חוץ מכאילו להיות בטלפון כל היום ובטלוויזיה כל היום, או לעבוד, שזה הדברים שאני מכירה ויודעת לה, כאילו לתפעל. החדר של הילדה היה ברדק, אמרתי, אני חייבת לשבת ולסדר שם את החדר, ולא הייתי מסוגלת אפילו להיכנס לשם. לא הייתי מסוגלת. זאת רואה, את אומרת את זה, ואני אומרת, יא, חדר של הילדה ברדק במה, בצעצועים, בפאזלים, יש לו חדר משלה. וואו, מדהים. לגמרי. וואו, זאת ההכרת תודה, זה כבר המוח שלי לבד חושב את זה. עכשיו, אם היא מסוגלת לבוא, זה מה שעושה לה טוב, לקפל כביסה, יש לי חברות שהן יכולות ניקיון, זה מה שעושה להם סדר בראש. הכל בסדר, אנחנו לא שופטות, כל אחת שתעשה, אבל את לא צריכה, את לא חייבת. את חייבת רק לדאוג לעצמך ולשאול את עצמך, מה אני רוצה עכשיו? אני רוצה עכשיו לשבת 3 שעות ולשחק עם הילדים שלי, מונופול, או שאני לא רוצה. לעשות את זה. הילדים שלי יודעים שכשהם משחקים מונופול, הם לא מעיזים לבקש ממני, כי זה... או שאני מעדיפה את 5 דקות שלי בשקט, והם ישבו יראו טלוויזיה, או שהם ישחקו לבד עם עצמם. שום, ואני אבוא אליהם יותר שמחה, יותר תנויה רגשית, לרוקן את הדברים האלה. עכשיו, את כל הזמן אומרת, את משוות השבועיים הראשונים. השבועיים הראשונים, אל דברי על זה בכלל. זה אבן לאומי. אני לא הייתי פה. אני לא הייתי פה. אנחנו היינו בחול, סיימנו טיול משפחתי, אז האבל שלנו התחיל שם, אבל הוא לא חוויתי אותו כמוכם, כי פה אני הבנתי שזה היה כיפור מספר 2, כמו שאתה אומרת, כולם היו כל היום במסכים, אז השבועיים הראשונים זה משהו אחד, הרשינו לעצמנו, ועכשיו אנחנו לא יכולות את זה. הילדים סופגים הכל, הם יודעים על הכל, אנחנו לא יכולות להרשות לעצמנו להעביר את זה לילדים שלנו, אנחנו צריכות דווקא עכשיו, להיות יותר חזקות, להיות יותר שמחות, לקום בבוקר עם שיר, אני תמיד קמה עם שירים, אז אני לא שמה סטטיק בבנאל, כי זה לא אמיתי לי, אבל אני כן שמה שירים של גלגלץ, וזה לקום בכיף יותר. שפעם הייתי שמה שירים כאלה של וו וו וכאלה, זה לא מתאים. נכון. ואני עושה מה שמרגיש לי נכון, ואם בא לי עכשיו לפרסם קוד קופון של פיג'אמה, יש מישהי שתקנה אותה. יש מישהי שתקנה אותה. ויפעת חברה שלנו שאלה אנשים, מה אתם רוצים? את התוכן על המלחמה ההסברתי וזה? או שאתם רוצים את התאילנד שהייתי? ופוחץ בחר תאילנד. אז כולם לא בסדר? לא. כולם רוצים לנשום שנייה. נכון. ואתם מוזמנים גם, מי שנמצא פה לכתוב, גם טיפה מה עושה לכם טוב בימים האלו. קצת טיפים אולי לאחרים. מה אתם מרגישים,
אני לא אגיד מיצינו את החדשות, כי מן הסתם לא מיצינו את החדשות, אנחנו כל היום דבוקים לזה, אבל האם יש מקום בשלב הזה לעוד דברים? האם אתם מרגישים שאתם רוצים עוד דברים, לראות עוד דברים? כי אני נגיד, אני, כן, יש דברים עכשיו שאפשר לעשות באמת לשיפור מצב הרוח, בין אם זה ללכת באזור ליד לשתות קפה, שוב, באזורים שהם מוגנים, יש מלא גם פעילויות בתוך מרחב מוגן שאפשר לעשות. זאת אומרת, כן, אני רואה, אנחנו שמים לב, גם יש לנו מדור שנקרא מרחב מוגן, שיש שם בעצם אוסף כל מיני פעילויות לכל המשפחה במקומות שהם בטוחים, בין אם זה אזורים ירוקים או ליד מרחבים מוגנים, גם פעילויות לילדים שיוכלו קצת להשתחרר, כי אני מרגישה גם שגם הקהל שלנו גם מחפש את זה ש אוקיי, אני צריך לנשום אוויר, אני צריך לרוקן את הראש, אני צריך גם לצאת עם הילדים מהבית, תחשבי כמה זמן הם בבית, תחשבי הם מאוגוסט בבית, יש כאלה שחזרו למסגרות, יש כאלה שעדיין לא חזרו למסגרות, אבל תחשבי הם מאוגוסט בבית, אוגוסט, אחרי זה החגים, לא הספקנו לחזור מהחגים, וכאילו, ונשארנו איתם, וזה גם, זה מחרפן, וזה לא כאילו גם כמה כבר הילדים מחרפנים. הילדים בבית איתנו? הם רואים שהם כבר אחרי כל החופש הזה, והם כבר מחכים שזה ייגמר, ואז בוא פטיש בראש. אז איזה מין הורה אני? איזה מין... אז בי הורה, איזה מצברה אני? אם אני כל היום בדאון המטורף הזה, חייבים לשים לזה סטופ, זה לא נעלם. פעם מי שאמרה לי, מה את שמה את הראש באדמה? אפשר לשים במדינה הזאת את הראש באדמה? אי אפשר. אי אפשר, זה גם אם את רוצה וגם אם את לא רוצה. הדברים האלה הם כל הזמן... באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, בטלוויזיה, אי אפשר. אבל צריך למנן את זה. צריך למנן את זה ולהכניס דברים שהכניסו לנו מוטיבציה. וכשאני רושמת לעצמי את הניצחונות שלי, שלא צעקתי על הילדים, או שהצלחתי, שמשלתי צהריים ולא הזמנתי, או שהזמנתי צהריים כי לא רציתי לבשל. נכון. אז זה פשוט נותן לנו כוח. נותן לנו כוח, גאווה, וכאילו, מוטיבציה להמשיך, וואלה, אני בסדר. ואם אני החלטתי לצאת עם הילדים שלי לבית קפה, לעגלת קפה, אנשים ישפטו אותי, אנשים תמיד יגידו עלייך דברים. תמיד. תמיד. תמיד יהיה מה להגיד. לא משנה באיזה זמן. תשבי בבית וגם אם תצאי. והגיע הזמן שאנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים. מה שאנחנו צריכים. למעננו. מה שעושה לנו טוב בלב, מה שעושה לנו באמת טוב, זה ממש חשוב להתעסק. יש לנו בית קפה, את יודעת מה, אני קיבלתי הודעה על פאבים בחיפה, שהם פותחים, אמנם במתכונת אינטימית יותר ומצומצמת, כמו המוזיקה, אבל אנשים רוצים את זה, אנשים צריכים את זה. להבין שאנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו מתקדמים הלאה, אנחנו לא עוזבים את כל מה שהיה, ממש לא, גם לא, אי אפשר לשכוח את זה, אבל אנחנו לא ניתן לאף אחד להכניע אותנו, אנחנו באטרף קדימה, כמו הצבא. לא, גם לא לשכוח שבואי, יש המון עסקים עכשיו, אנחנו בעיקר מתעסקים בעולם התיירות, שהם גם צריך לדאוג להם, כי בסופו של דבר אני לא יודעת מה יהיה, ואני לא יודעת מי ידאג להם, אבל אם אנחנו גם צריכים את האוויר לנשימה, וגם על הדרך מפרגנים לבית עסק ישראלי, אז כן, אז החובה שלנו גם לדאוג לזה שהכלכלה תמשיך ותזוז, כי היום באמת בשוק, אני יודעת, לכולם קשה. לכולם קשה במצב הזה. ואם אנחנו מחפשים את הדברים שיעשו לנו טוב, וזה לצאת קצת החוצה, וזה לפרגן לבית עסק אחר, וזה גם לפרגן לו בסושיאל, אחרי זה לעלות, כן, כן, הייתי בעזרת קפה. לא מתביישת בזה. תראי כמה דברים, כל זה מזה שאת דואגת לעצמך, מזה שאת את הכוס קפה שלך, את הוציאה את הילדים שלך החוצה, את נושמת אוויר, הם חוזרים לך יפים ישר לשנץ, את יש לך זמן, את מפרגנת לבית, תראי, מדבר אחד, כמה דברים, כמה טוב זה יוצר. אני תמיד אומרת שזה אדוות של דברים, אדוות של עושר, דברים קצינים. וכשאת אומרת שלום לשומר בכניסה של הקניון, ואת אומרת לו בוקר טוב, מה שלומך? אז פתאום את רואה ש... והוא יפייך גם לבאה בתור. אז זה דבר קוט. כך קטן. זה משהו שהוא מדבק, זה אנרגיה מדבקת. השפעה עצומה. וגם, את יודעת מה? תחשבי שיש לך חברה אחת כזאת וחברה אחת כזאת. עם מי את תרצי להיות כל היום?
זה אי אפשר להיות עם הדאון הזה והחוסר אנרגיה הזאת, אי אפשר, אי אפשר להמשיך ככה, אי אפשר. תראו את כל הנאומים שנותנים לצבא לפני שהם נכנסים, נותנים להם ברק, תרימו את הראש, תחייכו, תתנו, תתנו מעצמכם. אם הם עושים את זה, אנחנו חייבות לעשות את זה, כי לנו יש את הצבא שלנו בבית, מאחורינו, הלקוחות שלנו, החברים שלנו, ההורים שלנו, המשפחה שלנו. חייבים. חייבים. להכיר תודה שברוך השם, לא קרה לנו כלום, באמת, לא קרה לנו כלום. ותודה רבה שיחזירו אחת ושתיים ושלוש, וככה שיחזירו את כולם, אמן, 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 אמן. אבל אני לא צריכה להתבייש בזה. כשאני יוצאת לקוס קפה, אני לא צריכה להתבייש בזה ולהצמיע את זה, וההפך. להרגיש לא בסדר, וגם לא להגיד בוקר טוב. תביני כמה אנשים כבר לא אומרים את הטוב. כי הם מרגישים שכאילו אם אני עכשיו אגיד למישהו בוקר טוב, הוא יחשוב עליי, מה טוב? איפה הטוב? על מה את מדברת? איזה מנותקת? אבל, אבל צריך להסתכל על זה בצורה של, אני אומרת בוקר טוב כי אני רוצה שיהיה טוב. אחרת כאילו, בוא, אף אחד לא יגיד בוקר רע. נכון, נכון. חלק מהבנות ש... שכאילו אני מקבל פידבקים, אז הבנות שממלאות את המדריך הכרת תודה בבוקר, אז הן אומרות שזה ממש כמו כאילו קריאת עיבוד כזאת. כי את אומרת תודה על כמה דברים, על חמישה דברים, את אומרת לעצמך את הניצחונות שלך, ואת רושמת לעצמך, כאילו מגדירה לעצמך את המוטיבציה, את יוצאת ליום עבודה, כמו טייגר, כמו את יוצאת ל... כאילו עם עיבוד כזה מאחורה שדוחפים אותך. אני תמיד מאמינה ב... זה מין אנרגיה כזאת שכשאת מזמנת לעצמך, שכאילו את, כמו שאת אומרת, כותבת את התודות ומציינת את הניצחונות, ואת שמה על זה דגש בתודעתי. וברגע שאנחנו בתודעה של הדבר הזה, של לקבל את הטוב, אז גם דברים טובים יבואו. הם יבואו אלינו אחר כך, כאילו, ב... ב... אין מה לעשות, ככה זה, כמו שאתם אומרים, קרמה ואנרגיה וזה. ברגע שאנחנו נמצאים עם עצמנו במקום טוב ושלם, ובאמת עושים מה שעושה לנו טוב, גם אם אין מה לעשות, לא טוב לנו, אנחנו עדיין מנסים, אז הטוב אחרי זה יחזור אלינו, לכולנו. ככה אני מאמינה לפחות. את גורמת לרגע קטן, להבין שזה שיש לך קפה עם סויה או משהו, יש אנשים שאין להם מקרר בבית. נגיד, או בטח ובטח אין להם אפשרות לקנות חלב סטויה או שקדים או זה או זה או זה. אז כן, את מעצימה את הרגע הזה, זאת אומרת, וואלה, אני יכולה להרשות לעצמי. בכל הכבוד לי שיש לי את זה, בכל הכבוד שהשגתי את זה. אגב, יש מלא מלא מחקרים שהוכיחו שאנשים שמכירים תודה על בסיס קבוע, עושים את הרשימת מלאי הזאת, ויודעים מה יש להם, יקחת לאף, יש להם בית, קורת גג, יש להם משפחה תומכת, כל הדברים קטנים וגדולים האלה, אז בעיתות משבר ומצוקה, הם פשוט מתגברים על האסונות שקורים להם, על האתגרים שבחיים יותר בקלות. פשוט מתגברים על זה יותר בקלות. הם לא, הם כואבים, אבל יש הבדל בין כאב לסבל, הם לא סובלים, לא נשארים שם. הם יודעים להרים את עצמם ולהמשיך עם הכלים האלה. כן. ממש. אני רק בתקווה באמת שאנחנו ננצח. אנחנו ננצח, ושמייחלת לימים טובים שיגיעו, והכל יחזור לקדמותו. פשוט ככה, שכל החטופים יחזרו, שהמלחמה הזאת תסתיים, שנחזור לדבר על דברים טובים וכיפים, ליצור, כי יש לנו את המדינה הכי יפה בעולם. יש לנו את המדינה הכי יפה בעולם. ולבוא ולטייל בה בכיף, וליצור את התכנים, ולהראות לכולם כמה יפה פה, קווה שזה יהיה כמה שיותר מהר, בקרוב. אין כל מה שענת, לחזור לקדמותו זה לא יחזור. כי אנחנו צריכים עם פצע בלב, אבל הרבה יותר חזקים, אנחנו כבר לא נחזור להיות מה שהיינו פעם. חזקים ומאוחדים. כן.
כן, את רואה אפילו בדבר הזה, פתאום אנחנו אין, יד אחת. אין, אין, אין. פתאום כל עם ישראל? פאי. נכון. ולהגיד תודה, להגיד תודה שיש לנו את הדבר הזה, ולא להתבייש. אם את רוצה לתת תוכן ולעזור, את יודעת שהעוקבות שלך רוצות משהו, תתני להם את זה. הנה עכשיו, מי שרוצה תאילנד, תתני להם את זה. תתני להם לברוח קצת, תתני להם לפנטז על עוד, לא יודעת, חודש, חודשיים, חצי שנה, שנה. שאני עכשיו מכניסה לעצמי ביומן, שאני נוסעת לטיילנד, יש לי למה לצפות, יש לי מוטיבציה, יש לי אנרגיה, יש לי כיף בלב, ואני אשתף את הילדים, אם נראה ביוטיוב כל מיני דברים, או אצלכם, אם נראה, אם ניכנס לטיילנד אצלכם, ונראה את כל הדברים, זה עושה חשק לעתיד, זה נותן הפנטזיות האלה, זה ממש ממש בונה חוסן נפשי, כי בא לך, בא לך, זה, יש למה לצפות, יש מוטיבציה להמשך. לגמרי. טוב, אז אני לא יודעת כמה זמן זה, אבל אנחנו כבר אחרי חצי שעה של שיחה מרתקת, ואם יש לך עוד משהו להוסיף, אז מוזמנת באהבה עכשיו. אני באמת רוצה אני חושבת שלפעמים אנשים מתביישים, כמו שאני התביישתי שנים להיות באמת כאילו במלוא הדרתי, אל תתביישו, כי אני יודעת שהבלוגרית הזאת שפרסמה את הקוד קופון הזה, היא חששה מזה מאוד. וכשהיא פרסמה את זה, זה בא בול בזמן. בול בזמן. לי ולכל השאר. אני יודעת שרכשו ממנה. אז גם התפנקתי לי בפיג'אמה, וגם קניתי אותה ביותר זול, וגם עזרנו לעסק אחר, וגם לה. אז מה שאתן מרגישות, זה מה שאתן צריכות להרגיש. אתן לא צריכות לעשות דברים בשביל אחרים, אתן לא צריכות לשחק, לסדר, אתן צריכות לעשות מה שטוב לכן על הנשמה, וזה יהיה הכי טוב שלכם. מורן? לגמרי. זה משפט מסתכל. לגמרי. תגיד תודה, תודה שאנחנו בבית, תודה ש... תודה על הבוקר הזה, שהשמש זורחת. זה לא מובן מאליו בדברים האלה. תודה על השיחה שלך, תודה על האופציה לחשוף את הדברים האלה, על... לתת את הערך הזה לשאר אנשים, אני מקווה שאנשים ייקחו מפה אפילו משהו קטן אחד. אמן. ובשורות טובות. אמן. וזהו, ושיהיה טוב. תודה על זה, תודה על מה ש... תודה על החצי שעה הזאת שקצת עזרה לי באופן אישי. גם לי, זה עשה טוב ממש. מהעמוד הזה. אני הולכת לשחרר את הילדים מהמחסן, נעלתי אותו. טוב, נילקוץ, תודה רבה רבה, תודה לכולם, יאללה ביי. ביי.